פשוט, זה לא הגוף. אבל זה לא מספיק. מה לא מספיק? אני מסכים איתך שהגוף לא שונה מהקיר, אבל הגוף שעם התודעה זה כבר שונה לגמרי. אבל למה החלטת שלא יש תודעה ושלא אין ולחייך? בגלל שהוא משהו שנוצר על ידי בן אדם. אבל גם אתה נוצר על ידי בן אדם. איך נוצרתי על ידי בן אדם? מי יצר לך? ההורים, לא? גם בן אדם. לא תודה. יש לי שאלה. ואם עכשיו אתה תלך למדבר, ואתה תראה שם הר, שמסופות חול יצרו אותו, אז יש לו תודעה. לא בני אדם יצרו אותו. אז יש לו תודעה. אם עכשיו ייפול איזה הגבים לעץ, לעץ בחוץ, יש תודעה, מי יצר אותו? בן אדם? לא, הוא גדל מעצמו. מה ההבדל בין זרע של עץ שגדל נהיה עץ, לבן אדם שנהיה בן אדם? מה ההבדל? הוא שקע בין שנים וזה וזה וגדל, ואתה אכלת מאכלים אחרים וגדלת, מה ההבדל? כשהוא החליט להישאר פה ואתה החלטת לזוז. מה ההבדל? מה ההבדל? מי יצר אותו? מה יצר אותו? מה ההבדל? שיש מציאות, יש בתוך הדברים, שזזים. וזהו, חלק, אלה לפעמים בני אדם יוצרים, לפעמים דברים אחרים יוצרים, לפעמים יש צמחים שדוחף. מי יצר אותך? הצמחים. הרי כל הפירות והירקות שלך, זה הם יצרו אותך. מי יצר אותך? חיות. למה? כי החיות שאכלת, הם בנו אותך. לא, אבל אני התכוונתי לזה שאתה הסברת לנו שזה אתה צריך להגיע לאיזה מצב שאין לך רצונות, כאילו אתה... לא אמרתי שצריך להגיע, אמרתי שאתה יכול להגיע. יכול להגיע. יכול שתהיה לך את האופציה להגיע. אבל לזה אריק שרון מגיע... תשובה, לא, זה לא קשור לזה. זה לא נכון. זה לא נכון. אני אומר לך עוד פעם. אם הוא מרגיש קיים, יש לו רצון. אם מישהו מרגיש שהוא קיים, יש לו רצון ב-100%. יכול להיות לדוגמה שבן אדם נגיד, תקשור לו את הידיים ואת הרגליים, תעצום לו את העיניים, תסתום לו את האוזניים, לא משנה מה, ועדיין יהיה לו רצון, ועדיין הוא ייכנס לאיזה מצב של חלימה נגיד, של חלום, הוא בחלום שלו ילך וישיג מטרות, ויכבוש יעדים, וילחם מלחמות, וסיפורים עניינים. זה לא סותר. זה שהוא לא עושה פה כלום, זה לא אומר שהוא לא רוצה כלום. דבר נוסף, זה שמישהו לא עושה כלום, זה לא שלמות בהכרח. כי השלמות זה לא שאין לך רצון, השלמות זה שאין לך רצון ואתה עושה דברים. זה השלמות. זה לא שאין לך רצון, אין לך רצון, אתה יודע, אז אתה לא קיים. לא, לא. אתה, אין לך רצון, שום רצון, שום ידיעה, ואף על פי כן אתה יודע ואתה עושה ואתה פועל. זה השלמות. כמו המציאות, שהיא גם כלום והיא גם משהו. היא לא רק כלום. השלמות זה לא להגיע למצב של חידלון מוחלט, שאתה לא עושה כלום. השלמות זה השילוב שלהם. הבנת? רציתי את להבין את זה. הוא כאילו בן אדם חי או לא חי? זה חי או לא חי? יש לי שאלה, זה חי או לא חי? זה לא חי. אז גם הוא לא חי. תלוי, איך אתה מגדיר חי. אם תחליט שחי פירושו שהמוח עובד, אז הוא חי. אם תחליט שחי זה משהו שהוא מדבר, אז הוא לא חי. תלוי מה תחליט, זה שרירותי. אתה יכול להחליט שחי פירושו שהוא משמיע צלילים. הנה, משמיע צלילים, אז חי. מי מחליט מה זה חי בכלל? מי מחליט מה זה חי? אתה מחליט מה זה חי, ואתה אומר לי, הוא חי או לא חי? תחליט, מה בא לך להגיד שהוא חי? תגיד שחי, מת. מה זה חי? מי מחליט? הקיר חי? הקיר חי? תלוי, מה אתה מגדיר חי? אם תגיד חי זה מי שזז, אז הוא לא חי. אם תגיד חי זה מי שיש בתוכו תזוזה, הוא חי. אם תסתכל עם המיקרוסקופ, הוא זז, יש בתוכו המון תזוזה, הוא חי. אמת או לא אמת? עכשיו תיקח את המיקרוסקופ, תסתכל עליו, הוא זז, הוא פועל, יש בתוכו דברים שזזים, והוא נע, ו... זה צור חי. אבל זה שאתה לא רואה שהוא זז, זה לא אומר שהוא לא חי. תלוי מה אתה מגדיר חי. אם תגדיר חי כדבר שנגיד, אתה יכול להגיד חי, זה דבר שתופס מקום בזמן. הקיר תופס מקום בזמן, כן, אז הוא חי, אתה יכול להגיד לא. וגם אם אריאל שרון תופס מקום בזמן, אז גם הוא חי, אתה יכול להגיד לא. לא אם הוא תופס מקום בזמן, האם הוא עושה פעולות שמשנות את המקום והזמן, הוא עושה פעולות שמשנות הקיר לא, אז גם הוא לא. תלוי מה אתה מגדיר חי. אני מסביר לך שחי מבחינתי, מבחינתך הכל חי. למה הכל חי? כי כל דבר קיים, כל דבר קיים. אתה קיים, זה, תראה, זה או שלאף אחד אין תודעה, תראה, יש אפשרות אחת שלכולם יש תודעה. כולם, כולל כולם, בכל הווריאציות, בכל הצורות. זאת אומרת, זה יותר מתוך כמה שנדמה לכם. גם לכיסא יש תודעה,
אבל גם לכל אחד מהחלקים של הכיסא יש תודעה בפני עצמו. אתה גם לכיסא יש תודעה, אבל גם לכל אחד מהחלקים שלו יש תודעה בפני עצמו, וגם לכל חלק של החלק יש תודעה. כאילו לכל ישות שקיימת יש תודעה. ואם ישות מורכבת מכמה ישויות, אז יש תודעה כללית, תודעה פרטית, תתה תודעה וכל מיני סיפורים ועניינים. אפשרות נוספת אומרת שלאף אחד אין תודעה. מה זה תודעה בכלל? אפשרות שלישית אומרת שלאף אחד אין תודעה חוץ ממך. יכול להיות שלאף אחד מאיתנו פה אין תודעה, אנחנו כולנו רובוטים או משהו כזה, במקרה אנחנו דומים לך, לכן אתה החלטת שלנו יש תודעה ולהכיר אין. איך אתה יודע שלנו יש תודעה? איך אתה יודע? מה זה תודעה? מודעות, שאתה יודע שאתה קיים, תחושה. מה זה תודעה בכלל? יש לך תחושה של אני יודע שאני קיים, אתה אומר, רגע, גם אולי יש תחושה הזאת? מה זה תודעה? אתה אומר, יש לך תחושה שאתה קיים. גם הכיר גם יודע? אתה אומר, רגע, גם הוא יודע? הכיר גם יודע שהוא קיים? רגע, והוא יודע? כן, הוא יודע. איך את יודעת שהוא יודע? כי הוא דומה לך. כן. רגע, אבל זה שהוא דומה לך זה אומר שיש לו, וזה שהוא לא דומה לך זה אומר שאין לו. זה נראה לך כאילו חשיבה רצינית, להגיד, טוב, הוא דומה לי, אז יש לו תודה. הוא לא דומה לי, אין לו תודה. זה נראה לך רצינית. כן, זה תגובה כזה. איזה חשיבה רצינית זאת? איזה חשיבה זאת? תגיד לו, הוא דומה לי, יש לו, יש לי שתי ידיים, שתי ידיים. מה, אתה מה? אז גם הוא יש לו תודה. הוא, לא, הוא יש לו, הוא לא מזהה אותו, הוא לא מזכיר את עצמי לתודה. זה לא רציני הדבר הזה. אם אתה תחשוב בהיגיון, אין שום הבדל בינו לבין הקיר, זה הכל חומרים, זה חומרים שזזים. את חומר שזז, הוא חומר שזז, זה חומר שרומד, זה חומר שיושב, כל זה חומרים. הבנת בערך? בערך, הבנת? אני הבנתי, כן. יפה, אוקיי. שאלות על זה? כן, אבל קוראים להגיד באופן אקטיבי... מי זה הוא? אדם. באופן אקטיבי מביא את הקיום שלו. עכשיו, מה יהיה איתך? עד מתי אתה תחטא לאמת? מה זה הוא באופן אקטיבי מביע? תגיד, בתפיסה שלי אותו, נראה לי שהוא באופן אקטיבי מביע. יכול להיות שהוא באופן אקטיבי מביע את הקיום שלו, ואתה מביע את החוסר קיום שלך. בתפיסה שלך, נראה לך שבן אדם מביע קיום, והקיום מביע היעדר קיום. אבל זה בתפיסה שלך. אני יכול להביא לך זווית חשיבה שאומרת דווקא בן אדם, זה נראה שהוא לא קיים, הוא מבין שהוא לא קיים, הוא נותן למציאות להשתמש בו, כל הזמן מי שעובד הוא כאילו כמו רובוט כזה שכאילו אין לו שום דעה עצמית, הוא עומד את הקיר, הוא מבין שהוא קיים, הוא אומר אני נמצא פה ולא זז מפה לשום מקום. יכול להגיד הפוך. אתה מבין מה אני אומר? מה, אתה אני... מדבר בצורה אובייקטיבית לדברים סובייקטיביים. עליי, עליי מה? אתה רוצה להבין את הקיים? לא? לא, אבל אני מרגיש שאני איש שתקים. אולי גם הוא מרגיש. רגע, אפשר להגיד לזה מוכח? מה? אפשר לומר שעליי זה מוכח? על עצמי זה כן מוכח? יש לך תחושת קיום? גם לא מוכח. אתה מבין מה זה תחושת הקיום הזאת? אולי אשליה בכלל. אולי תחושת הקיום לא קיימת, ורק איכשהו נראה לך שהיא קיימת, למרות שהיא לא קיימת. אבל בכל זאת... לא, אולי לא קיימת בכלל, אתה רק חושב שהיא קיימת. אני צריך חושב, אם הוא חושב שהיא קיימת, הוא קיים, מה זה? אולי אתה גם לא חושב שהיא קיימת. יש ודאות שהיא חושב שהיא קיימת. נכון, מצד השכל שלך אתה קיים, מצד האמת לא בטוח שאתה קיים. אבל זה נושא אחר עכשיו. בואו נסתפק קודם כל בלבדוק אם אחרים קיימים, אחרי נבדוק אם אתה קיים. אבל בקיר נגיד, אפילו את זה אין לי, בקיר נגיד. מה זה קיים? תחושה? מה זה קיים? תחושה? מה זה קיים? תחושה? תחושת קיום. או פעולות? תחושה. תחושה. איך אתה החלטת אם יש לו תחושה או לא תחושה? לפי מה? נשמח מה בחר לו, אין לו תחושה. איך החלטת? הוא יש, הוא אין. איך החלטת? לפי מה? בסדר, נגיד שגע, אבל אצלו זה ספק, זה ודאי. לא, אצל כולם חוץ ממך. בסדר. אוקיי, אז תגיד אחרת, לא אצלו, אצל כולם, אצלך זה ודאי, ואצל כולם זה ספק. חוץ ממך, אתה לא יודע כלום על שום דבר, על אף אחד. הוא כרגע נוח לי יותר, פשוט לי יותר בקיר מאשר אדם אחר. לא, למה? אבל זה לא אמת. לא, פשוט לי יותר. למה? כי...
תגיד, תראה, כי זה לא דומה לי, זה דומה לי. מה קרה? תשמע, אני תופס אותו שהוא כן משדר לי תחושת קיום. לפי מה החלטת שהוא יש לו תחושת קיום ושהוא אין לו תחושת קיום? לפי מה? על סמך מה? על זה שאיזה מישהו אחר שנראה לך שיש לו תחושת קיום אמר לך, תקשיב, לא יש לו, אין. לא, אבל איפה יש יותר ודאות שיש תחושת קיום? אם היית ילד קטן והיית נולד בתוך חדר סגור, נגיד, היית מתחיל לחשוב שבמקרים לקירות יש תודעה. נכון, נכון. נכון, לא היית מעלה בדעתך, היית אומר, זה אני, זה קיר, הוא יש לו, היית מדבר עם הקיר, זה מנהל תומכת יחסים. דיבר עם היציר. נכון, אותו דבר, אותו דבר. אבל אמרו לך, לא, הוא. אין לו תודעה, הוא, יש לו תודעה. אמרו את זה מספיק פעמים, ואז נתפס לך במוח. בברירת מחדל שלך, ילד קטן, בדיפולט, אומר, אה, גם הוא יש לו רגשות, הוא הרביץ לי, הוא עשה לי, אני הבאתי אותו, אני אוהב אותו, הוא שלי, או... האמת או לא האמת, בדיפולט שלך, בבסיס, אתה מניח שכולם כמוך, אתה לא אומר, לא, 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 לא. הוא לא זז, אז כנראה ש... הוא עומד, אני עומד, זה לא, הוא בוחר לעמוד, אני בוחר לזוז. אז איך זה פתאום נהיה ככה? מי המשוגע הראשון שהחליט שיש הבדל? נכון? מי האדם הראשון עלי אדמות, או מה הפעם הראשונה שגרמה לאנשים לחשוב שלדומם אין תודעה ושלאדם יש תודעה? נכון? בגנת שאכלו את פרי הדעת. מי החליט? זה כמו לשאול איך נוצרה הנפרדות. נכון. נכון, זה כמו לשאול, רגע, רגע, אז איך פתאום החליטו שיש הבדל? אותו שאלה. כן. טוב. שאלה מה? כן, כן. זה נוגע למצב של צמח. נו. עכשיו, יש שם שאלה, שאלה היא, אם אני לא זו אותי, אם הבנתי נכון. כי יש למשל... אני אתן לך תפיסה אחרת לגבי... תן לי לתת תשובה אחרת. תן לי לתת תשובה אחרת לגבי צמח. תקשיב, יש שתי אפשרויות. או שקודם הוא לא היה קיים, או שקודם הוא היה קיים. לפני שהוא הצמח, הוא ידע שהוא קיים? אם כן, אז גם עכשיו הוא יודע שהוא קיים. כי מה שקיים לא יכול לא להיות קיים. אם התודעה שלו הייתה קיימת קודם, היא גם קיימת עכשיו. זאת אומרת, כאילו קיים כצמח? או שהוא קיים מחוץ לגוף, או שהוא קיים בתוך הגוף. אין עוד אפשרות. לא, עוד פעם, אם לפני שהוא היה צמח, הוא הייתה לו תודעה, אז למה שעכשיו לא תהיה לו? מאיזה סיבה? מה, הוא הפסיק לדבר? התודעה שונה. התודעה שונה, החוויה שונה, למה התודעה שונה? התודעה שלך פה והתודעה שלך בבית, אותו תודעה? זה אותו תודעה, רק בצורה שונה. נו, אז הוא עכשיו, יש לו, אם עכשיו יצמו לך את העיניים, יסתמו לך את העיניים, יש לך תודעה אחרת, אותו תודעה, רק צורה אחרת. מה ההבדל? למה אמרת שאו של הכולם יש תודעה או של אף אחד אין תודעה? למה לא יכול להיות שלך יש ולכירים? תראה, אם היה לך יותר שכל, היית מבין שגם תודעה זה לא משהו ממשי. כי התודעה, אם יש תודעה, אז יש ההפך של התודעה, חוסר מודעות, נכון? אבל המודעות והחוסר מודעות עשויים מאותו חומר. אז איך יכול להיות שיש הבדל ביניהם? נניח שיש תודעה. אז מה ההפך שלה? היעדר מודעות. תראה, אם אתה אומר, יש לי תודעה, אתה אומר, והוא יש לו היעדר מודעות, נניח. עכשיו, התודעה שלך, ממה היא עשויה? בדיוק ממש עשויה, היעדר מודעות שלו. יש ואין. התודעה שלך והיעדר המודעות שלו מתהווים מאותה מהות, כי בסוף המהות היא אחת. אז ממהות אחת נהיה תודעה ונהיה אין תודעה. אז זה כבר אותו דבר. גם התודעה והאין תודעה זה אותו דבר, עוד תמיד מה אני אומר? נגיד שלך יש תודעה, לקיר נגיד אין תודעה. עכשיו, מה התודעה שלך עשויה? בדיוק במה שעשויה אין תודעה שלו. הרי דבר לא יכול להיות עשוי, הרי הראשון הוא אחד. הרי המהות הראשונה הרי היא אחת, הרי אין שתי מהויות, בסדר? כי אם יש שתיים, יש מהות, כאילו, איך שלא צובב את זה, יש לך... עוד מאוד מקיף אחד. עכשיו, אז אם יש לך מהות אחת, אז גם לא יכול להיות שיש דברים שונים. לכן הדברים רק יכולים להיראות לך שונים, אבל הם לא יכולים להיות שונים. הדברים יכולים להיראות שונים, אבל הם לא יכולים באמת להיות שונים.
כי הם עשויים מאותו דבר, ומאותו דבר לא, דברים לא... תראה, מאחר שהדברים עושים אותו דבר, אז אפילו להבין איך הם נראים שונים אי אפשר להבין. אז להגיד שהם שונים באמת? איך הם יכולים להיות שונים באמת? הרי זה אפילו לא הגיוני שהם נראים שונים, אז להגיד שהם שונים? אתה יודעים מה אני אומר? מה אתה מבין? אני מבין שכל הדברים עשו ממהות אחת. עשויים. עשויים. מבין את ההבדל, נכון? זה לא רק תודה, כאילו, הכל נעשה. הכל, הכיסא, התודעה שלך והכיסא, ומה הם עשויים? לא מאותו חומר. ממהות אחת. הגוף והתודעה שלך, נגיד שאתה אומר, יש לי תודעה, זה הגוף שלי, זה התודעה שלי. אבל הגוף והתודעה, מה עשויים? לא מאותו דבר. הגוף והתודעה עשויים אותו דבר. אז איך יכול להיות שיש הבדל ביניהם? אם התודעה שלך היא משהו רוחני, אז גם הגוף שלך הוא רוחני, כי הגוף והתודעה עשויים אותו חומר. זה, אני לא מרגיש שזה ככה. זה שאתה לא מרגיש שזה ככה, זה לא אומר שזה לא ככה, נכון? מה אתה רצית לשאול, תגיד לי? רציתי לשאול לגבי מידת הסבל של... תשובה, הנה אני כבר נותן לך את התשובה, אני כבר נותן לך את התשובה, תשובה. אם אתה יודע שאתה קיים, מידת הסבל היא זהה תמיד. מה שונה מידת הסבל שלך היום, ומידת הסבל שלך אתמול, למידת הסבל שלך מחר? יש הבדל? יש הבדל, נכון? או אין הבדל, מה אתה אומר, יש הבדל או אין הבדל? למה אתה שואל דווקא על... צמח, מה מידת הסבל שלו? מתת חסד, עסקתי במתת חסד שלו. שבעצמים כאלה יש דעות שאומרות שעדיף לנתוק אותם מכונות הנשמה. אתה מתכוון לומר שהם לא יסבלו יותר או שאתה לא תסבול יותר מזה שאתה חושב שאתה יכול להגיע למצב שלהם? לא הבנתי. הם אמרו לך תנתק אותנו? אתה מלכתחילה מחיה אותו בחסד ואז אתה ממית אותו בחסד. א', יש הרבה שהיום יש בזה הרבה. יש כאלה לפני שהם מגיעים למצב כזה.